הסרטון שלפניכם יעזור לכם להכיר חלק מהפעולות הבסיסיות שישמשו אתכם להפעלת בקר ריינברד החדש שלכם מכל מקום על פני כדור הארץ. חלק מהפעולות המוצגות בסרטון זמינות וקיימות רק בחלק מהבקרים של ריינברד. לאחר שתחברו את הבקר שלכם ליישומון ריינברד, הדבר הראשון שיופיע על המסך הוא שם הכרטיס של הבקר שלכם. בחלק התחתון של הכרטיס מופיעים ארבעה סמלים, אייקונים. כדי להשקות אזור מסוים באופן ידני, לחצו על סמל טיפת המים. על סמל הדור האלקטרוני, לחצו אם אתם מעוניינים לאפשר גישה לבקר, גם לבני משפחה נוספים, לגנן שלכם ולאנשים אחרים. כדי למחוק את שם הבקר שלכם מיישומון Rainbeard, לחצו על פח ההשפעה. כדי לפתוח את כרטיס הבקר, לחצו עליו. תהליך זה יכול לארוך עד 30 שניות בהתאם למספר האזורים שבהם הקווים המתוכנתים בבקר שלכם. היישומון מוריד את התוכנית הנוכחית מהבקר וגם את נתוני מזג האוויר באזור שלכם מהאינטרנט. בחלק העליון של המסך תוכלו לשנות את שם הבקר, לצפות בפעולה המתוכננת הבאה ובתחזית מזג האוויר להיום. כעת אתם נמצאים בלשונית הבית. בלשונית מזג האוויר מוצגת התחזית לחמישה ימים באזור העיר הגדולה הקרובה אליכם. הנתונים האלה משמשים לביצוע התאמות עונתיות אוטומטיות. אנו נרחיב את הדיבור עליהן בהמשך הסרטון. לשונית הרשת האלחוטית Wi-Fi מציגה את עוצמת הקליטה האלחוטית. הקליטה הזאת נראית טוב. באמצעות לשונית חיישן הגשם אפשר להפעיל חיישן גשם אם התקנתם אחד כזה. לשונית עיכוב ההשקיה מאפשרת לדחות את ההשקיה למועד אחר אם במקרה אתם מתכננים מסיבה בחצר או אם צפוי גשם. בבקרי ריינברד מסוימים מופיע סמל של טיפת מים עם סימן של אחוז. כרטיס התוכנית מספק תמונה של התוכנית שנקבעה. בחלק התחתון של המסך ניתן להריץ את התוכנית כולה באופן ידני או לדלג בין האזורים. לחצו על העיפרון כדי לערוך שינויים בתוכנית. תוכלו להחליף את השם ולשנות את תדירות ההשקיה. יש המון אפשרויות, בעזרתן תוכלו לענות על הצרכים של אזורי צמחייה שונים או להתמודד עם כל מגבלת השקיה אחרת שיש לכם. ההתאמות העונתיות הופכות את הבקר שלכם לחכם במיוחד. בעזרת ניטור יומיומי של מזג האוויר, רנבירד יכולה להתאים את התוכנית שלכם באופן אוטומטי, לחסוך לכם מים וכסף, לשמור על הצמחים שלכם ולמנוע השקיית יתר בזבזנית. ‫רנבירד ממליצה להפעיל את ההתאמות העונתיות האוטומטיות, אך אם תרצו, תוכלו לנהל אותם גם באופן ידני. היחידה המקושרת באינטרנט אלחוטי מאושרת על ידי הסוכנות האמריקאית להגנת הסביבה EPA, בתנאי שמשתמשים בה באמצעות מוצרי רנבירד ומפעילים את ההתאמה העונתית האוטומטית. ‫כדי שההתאמות העונתיות האוטומטיות יפעלו, הבקר שלכם חייב להיות מחובר לרשת האינטרנט. תוכלו להוסיף זמני פעולה שונים ומרובים במצבים של שטח משופע או של אדמה כבדה למשל. כך תאפשרו למים מספיק זמן חלחול לפני תחילת מחזור ההשקיה הבאה. הוסיפו לתוכנית שלכם אזורים, והתאימו את מועדי ההשקיה לכל אזור בעזרת פסי הגלילה. אל תשכחו ללחוץ על דן, בוצע, כדי לטעון את השינויים בתוכנית אל הבקר שלכם. לחצו על סמל המצלמה כדי להעלות תמונה שתעזור לכם לזהות את התוכנית. כדי למחוק תוכנית, פשוט לחצו על פח ההשפעה. שימו לב, כאשר אתם מוחקים תוכנית ביישומון רנברד, אותה תוכנית מוסרת גם מהבקר שלכם. נשארו לנו רק עוד כמה דברים קטנים לראות. בתחתית המסך של כרטיס הבקר שלכם ישנם מספר סמלים שונים בהתאם לסוג הבקר שיש ברשותכם. PGM, תוכנית, מאפשר לכם להוסיף תוכניות. Zone, אזור, מאפשר לכם להוסיף או לבטל אזורים. באמצעות טיפת המים תוכלו להתחיל מחזור השקייה באופן ידני באזור מסוים. ובעזרת לוח השנה תוכלו לשנות את אופן התצוגה של התוכניות שלכם. אתם יכולים להתקרב, לשנות את מספר הימים המוצגים, או לדפדף קדימה ואחורה. לחצו על הגדרות כדי להגיע למידע על הבקר, עדכנו את הגדרות הרשת, בדקו את נתוני הרשת, ובחרו אילו התראות אתם רוצים לקבל. תחילה, עליכם להפעיל את אפשרות ההתראות בהגדרות הכלליות של יישומון Rainbird. בכל פעם שאתם מבצעים שינוי, הקפידו ללחוץ על done. זהו, זה כל הסיפור. מערכת ההשקיה האוטומטית שלכם מוכנה ומזומנה להתחיל בהשקיה חכמה. מידע נוסף תוכלו למצוא באתר האינטרנט שלנו.